הבנקאות הדיגיטלית הפכה מ-nice to have להכרח בתקופת הקורונה, והצרכנים מיהרו להסתגל ואף להתאהב באופן השירות החדש. בנק ABM אמרו דיווח כי בחציון השני של 2020, 96% מהאינטראקציות עם הלקוחות קרו בדיגיטל, כולל עלייה של 32% בסשן ייעוץ בווידאו. ויש בנקים שלקחו את הקונספט הזה לקיצון, ולא רק שיש להם שירותים דיגיטליים ענפים, כל מערכות הליבה שלהם הן דיגיטליות. הענן זה המקום להיות בו כדי להיות תחרותי, כדי להיות רלוונטי, כדי להיות מאוד מאוד, אני אקרא לזה רגע, on top of the market, בכל מה שקשור בלספק שירותים וחוויה חדשה ללקוח. זה בדיוק העניין, הגמישות והחדשנות, כי בסופו של דבר, כשאנחנו מדברים על שירותים בזמן אפס, אנחנו צריכים להגיע למצב שאנחנו מסוגלים לספק שירותים טכנולוגיים, שהם מזמינים כאן ועכשיו, בשביל לבחון התכנות עסקית לשינויים בשירותים עסקיים, שירותים עסקיים חדשים, ולא לבוא ולהגיד, רגע, בואו נבנה אצטדיון שלם, ונבדוק אחרי זה כמה אנשים יכולים להגיע לאצטדיון. זה בדיוק האנלוגיה בין ה-IT ישן ל-IT חדש. וזה שאתה נמצא בענן, וזה שאתה, הטכנולוגיה מושתתת על הענן, מאפשר לך באמצע את האינטגרציות האלה לבצע כמה שיותר מהר, בלי POC'ים ארוכים שנמשכים חודשים, אלא אתה יכול להחליט על איזשהו פתרון, להעלות אותו, לנסות אותו, לראות אם הוא מתאים, אם כן לשלב אותו, ואם לא להמשיך עליו. ענן זה לא מטרה, ענן זה אמצעי. הוא אמצעי להשגת מטרות עסקיות אמיתיות. אנחנו לא עושים הטכנולוגיה למען טכנולוגיה. זה דורש הערכות. ההון האנושי הוא האנבלר לעשות שימוש נכון בענן. ענן, כמו שאמרתי, הוא לא מטרה, הוא אלא אמצעי. תבחרו את המטרות העסקיות הראשונות, קחו את ה-use case, המדיד הראשון, והשתמשו בו. העדיפו SaaS ו-PaaS מאשר IaaS. כי בסופו של דבר, אם אתה מצפה לעשות lift and shift לענן ולקבל benefit, כנראה שאתה תופתע לרעה. הריג'ן בישראל הוא הכרח. בסופו של דבר, כמעט כל פעם שאנחנו בהראל רוצים להעביר לואוד לענן, הנושא הארכיטקטוני של לשבת ולהבין איך עושים את זה, הוא נושא מורכב, וזה למה? כי בסופו של דבר, את חוקי הפיזיקה לא ניתן לכופף. וכשמדברים על לקוחות שיושבים בישראל, או מערכות שמסובבים בישראל, ודאטה סנטרים שיושבים בעולם, אנחנו מדברים על כוח פיזיקלי שיוצר לנו latency, כולם מכירים את זה בעולמות שלנו, ואיך אנחנו מתגברים על latency? על ידי ארכיטקטורות יותר מורכבות, על מנת להשטיח את הבעיה. הריג'ן בישראל יהיה אקסלורטור רב. שירותים שאתם לומדים שיכולים להתבצע בצורה יותר טובה, שירותים שאתם לומדים מתוך הדאטה של עצמכם לגבי היעילות שלהם, תתחילו לאבד אותם. תשאלו את עצמכם את השאלות שאתם צריכים לשאול בשלב הזה, איך הארגון יכול לעבוד בצורה יותר נכונה על בסיס הדאטה שלכם ושל הלקוחות שלכם, ותיקחו את זה קדימה. לכל דרך מימוש בענן או לכל מטרה יש יותר מדרך מימוש אחת. ככל שאתה נעזר באנשי מקצוע שמכירים ומבינים את היכולות השונות ומה ההשפעות השונות, אתה יותר תצליח לעמוד ביעדים העסקיים שהגדרת. חשוב להבין שענן הוא גם דינמי, כמעט בכל שבוע מתווספות יכולות חדשות, צריך כל הזמן לעקוב. סוג אחר של אנשים, זה אנשים שיודעים לשלב את העולמות הישנים, עולמות הסיסטם הישנים עם עולמות הפיתוח, מה שהיום נקרא DevOps, ארכיטקטורה ישנה בענן. אבל מה שיפה בענן זה שאתה יכול לנסות המון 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 דברים, להדליק אותם, לנסות ולחבות. מחיר הטעות הוא יחסית נמוך. בשנים האחרונות דובר על כך שרגולציה מאפשרת שימוש בענן, וזו מגמה עולמית. יותר ויותר מדינות בעולם עושות שימוש בערכים העסקיים שענן מביא לארגונים הפיננסיים. להוציא את הדאטה למקום ענני כלשהו, עם סביבה מתאימה, תוך מחשבה על העתיד שהדבר הזה צריך להגיע לייצור. מאוד חשוב בשלב הראשון כבר לתכנן איך ההתייחסות להבטחת מידע ואיך ההתייחסות לפרטיות כתוצאה מאותו מהלך שהארגון הולך אליו. אחד הקונספטים היותר פורצי דרך שאנחנו יודעים להם במגזר הפיננסים הוא הפיכת תוכנת הליבה של ארגונים לפלטפורמת הנגשת שירותים עסקיים. מבחינתנו הוא באמת היה אנבלר מרכזי שמאפשר לנו לבוא ולצרוך שירותים בזמן אפס, שמצד אחד מובטחים מאוד, וכמובן לא לוותר על כל עניין הביצועים והזמינות וכדומה. IoT הוא באמת אחד מהאנבלרים המרכזיים בעולמות הביטוח, הוא מאפשר לך באמת את היכולת של הפרסונליזציה, כי אז אני יודע באמת מי האדם ומי המשתמש באותו מוצר. לא לשכוח, דרך אגב, שיש הרבה מאוד דאטה שהיא פנים ארגונית, בכלל לא דאטה של לקוחות, שאפשר לעשות איתה המון. אוקיי, וצריך לעשות איתה. והשלב השלישי, זה בעצם השלב הקלאסי שאתה הולך אל הלקוח, ובעצם מה הצעות הערך שאפשר לתת ללקוח.
לדוגמה בהראל, הנושא של שימוש באז'ור, בסדר, כפלטפורמת ענן, אז אנחנו לוקחים את הפלטפורמת ענן ולא לעוד מערכות תומכות, כמו שהרבה מספרים שזה, לוקחים אותם, לקחנו אותם לליבה שלנו, מערכות האקטואריה של הראל, מערכות ה-SAP של הראל שרצות הם באז'ור ושירותי דאטה נוספים, הם אותם באמת סל כלים שלנו, שזה לא מעבר לסיסמה, זה מציאות הלכה למעשה שאפשרה להראל, לקצר את התהליכי אקטואריה שלה ב-90% מהזמן. אפשרה לנו לשדרג את מערך ה-SAP שלנו, שמי שיודע כמה ה-SAP זה ליבה בחברות האלה. כל הדברים האלה, זה באמת, בזכות זה שאנחנו רואים את התהליך הזה, אנחנו מבינים שענן הוא מכפיל כוח אסטרטגי שמאפשר לנו לקחת את היתרון הטכנולוגי ליתרון עסקי. בדצמבר 2020, היה לנו הכבוד להשתתף בכנס ג'ייטקס בדובאי. במהלך הכנס, הכרסנו יחד עם בנק פועלים ו-TCS, על השירות החדש שנקרא מערכת ערבויות דיגיטליות, שמבוסס על תשתיות אז'ור. הכנס סימל שותפות חדשה ומרגשת בין ישראל לאיחוד אמירויות, ובהתאמה ההכרזה סימלה את השותפות החדשה בינינו לבין בנק פועלים ו-TCS. ואני חושב שהכניסה לישראל, ברגע שיפתח כאן ריג'ן ישראלי, זה יסיר הרבה מאוד מחסומים, כל מיני רגולציות שלא תמכו ועכשיו הופכות להיות בעצם שקופות לתהליך הזה, יאפשרו להרבה מאוד ארגונים שעד היום הייתה להם איזושהי בעיה כזאת או אחרת, לעשות את הקפיצה הזאת, וזה אלה לא ספק ירחיב את השימוש בענן, וכולנו נצא נזכרים מזה. למעשה, המעבר לתשתית מרכזית אחת, שמנוהלת בצורה מאובטחת וממודרת, מאפשרת לייעל את כל הממשק הזה. גם עבורי התהליך הרבה יותר יעיל ואפקטיבי, גם עבור הלקוחות שלי התהליך הוא הרבה יותר פשוט וקצר, וגם עבור אותם מוטבים, כל התקשורת נעשית הרבה יותר מהירה, דיגיטלית מקצה לקצה, כל המידע מרוכז במקום אחד, כל המידע לגבי אותם ערבויות אצל המנפיקים השונים, לאו דווקא אצלי, הדבר הזה מייעל את האופן שבו עובדת כל המערכת, גם השחקנים הפיננסיים, גם המוטבים של אותם ערבויות, וגם הלקוחות שעבורם מנפיקים את הערבויות. אני חושב שזו מהפכה של ממש בשורה אמיתית למגזר הפיננסי בישראל, ואני חושב שזו רק ההתחלה. זו תשתית וזה מודל שיקח אותנו להרבה תחומים נוספים. מחקר של חברת אקסנצ'ר מציג ש-65% מהישראלים נכנסים לפחות פעם בשבוע לחשבון הבנק שלהם דרך המובייל, ומחקרים כאלה מראים על הטרנספורמציה הדיגיטלית שקורית במגזר הפיננסי. יש פה שותפים שמחויבים לסיפור הזה, מאמינים בחזון הזה, מבינים את הרציונל ואת התועלות שזה יכול להביא, והכי חשוב, מסוגלים לדלבר, גם בהיבט הטכנולוגי, גם בהיבט העסקי. מכאן הבחירה הייתה טבעית, והדבר התחיל להתגלגל ולרוץ קדימה. אני חושב שזה המודל הנכון. גם במבט קדימה עבור גופים פיננסיים, אנחנו צריכים לעסוק ולתת שירות, לעשות עסקים, לא בלהקים תשתיות. עכשיו, תשתית מרכזית בנושא כזה, אתה נהנה מכל היתרונות בעצם, כי אני יכול לתת שירות מצוין ללקוחות שלי, להתעסק בערך העסקי, וליהנות מהעוצמה ומהחוסן ומהמהירות ומהסקלביליות של תשתית מרכזית, מבוססת על טכנולוגיה מאוד מאוד רובסטית. ואני חושב שהבשורה שאנחנו מביאים איתה פה לשוק הישראלי בכלל, לסקטור הפיננסי בפרט, היא הקמה של פלטפורמה שמבוססת על בלוקצ'יין, דיפלויד בענן של מייקרוסופט, שתתחיל את אותה מהפכה שאנחנו מדברים עליה. כשחושבים על הקונספט הזה של להקים מקום מרכזי שבו מנהלות הערבויות של כל השחקנים, של כל המנפיקים, של כל המוטבים, היא רלוונטית להמון מאוד use cases אחרים ונוספים, לדוגמה בעולמות הביטוח, בעולמות הפנסיה, בעולמות הנאמנויות, כל מקום שאתה צריך להחזיק מידע רגיש, ולנהל את ההרשאות והגישה אליו בצורה מאוד מסודרת, הפתרון כאן הוא מצוין. אני חושב שגם בעולם של מידע רפואי רגיש, היום זה כשל שוק אמיתי, גם מבחינת הצרכן, כשאתה עובר בין מוסדות המידע הזה לא קיים ולא נגיש, לשים אותו במקום מרכזי אחד, גם משפר את השירות ללקוחות, גם מאפשר לתת שירות יותר יעיל, וגם משפר את האפקטיביות של השחקנים באקוסיסטם. אני חושב שזה מייצר פה, משנה את כל הלנדסקייפ העסקי. ה-use case הוא לא רק בלוקצ'יין בשוק הפיננסי או בסקטור הבנקאי. אפשר בהחלט להפליג ולחשוב על use cases נוספים, מתחומים נוספים, ובסופו של דבר, הבשורה שאנחנו מביאים איתה לשוק הישראלי היא כזו, שה-time to market, כמו שהתייחסנו קודם, הוא כזה, שבסופו של דבר אנחנו נוכל לתפור את הפתרון הנכון ביותר, בזמן המהיר ביותר, עבור הלקוחות שלנו, כל אחד עבור הלקוחות שלו. מייקרוסופט, כמו שחקניות ההייפרסקייל קלאוד האחרות, באמת יש לה זווית ראייה מאוד מיוחדת לגבי כל תחום הסייבר. עכשיו, אחת הסיבות העיקריות לזה זה כמות
המידע שבעצם התשתית שלנו מקבלת באופן שוטף, ובעצם הצורה שבה אנחנו רואים את העולם. אז בוודאי כשאתה מציע את השירותים שלך על תשתית גלובלית, שלמעשה פרוסה בכל מקום בעולם, הוויזיביליות שלך, הנראות שלך, כן. לסיכונים, א' מגיע מוקדם, וב' נותנת לך מין ראייה מאוד מאוד רחבה לכל קשת האיומים, בזמן אמת. ואני חושב שזה בוודאי נכון כשמסתכלים גם על, על ההיצע, זאת אומרת, כמובן זה חל גם ב-IaaS, כשאתה יודע להציע גם IaaS, גם PaaS וגם SaaS, בוודאי יש גם לזה משמעות ביכולת שלך לראות את כל מנעד האיומים. ראשית, זה עובד טוב כשבאמת יש אינטגרציה טובה בין הטכנולוגיה לניהול הסיכונים לביזנס. לא ברמת כותרת בשקף של הנהלה שכולם ירגישו טוב, אלא אינטגרציה אמיתית, שטאפ אמיתי, דיון ענייני, הבנת הרב-מימדיות של המסע הזה. שתיים, אני רואה ארגונים רציניים מתעסקים הרבה מאוד בכמה טובה מסגרת ניהול סיכוני הענן שלהם. הם מכירים בזה שיש סיכונים אולי מעולם האון-פרמיסי עוברים לענן, אולי יש חדשים וייחודיים. הם רוצים לבדוק שהם עושים את זה טוב, ולמשל, מופע ספציפי של זה הוא, האם נועל אישור הענן שלהם, כלומר, מה מעבירים, מה לא מעבירים, איזה בקרות צריך וכולי, האם הוא good enough או שצריך לשפר אותו? ארגונים לגמרי מבינים שכדי להתמודד נכון עם המסע הזה, הם צריכים לעשות איזשהו upskilling לידע שלהם. אגב, לא רק במחלקת IT, לא רק בתשתיות, לא רק בסייבר, עד רמת הדירקטוריון. התקופה הזאת והקורונה ומה שהיא כפתה עלינו, גרמה להרבה מדינות ולהרבה רגולטורים להבין, אם לא הבינו קודם, שבעולם שבו המציאות היא כל כך דיגיטלית, עולם העסקים, עולם הארגונים, עולם התשתיות הוא כל כך דיגיטלי, ושינויים כאלה יכולים לקרות בו בכזאת עצימות ובכזאת מהירות, החוסן והעמידות, מה שהיינו בדרך כלל קוראים רזיליאנס או המשכיות עסקית, של הארגון, של המגזר, ואפילו של המשק, שתלוי במגזר, בהחלט תלויים היום יותר מאי פעם בחוסן הדיגיטלי שלו. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר, האם יש לארגון, למגזר, למשק, פלטפורמות שמאפשרות לו להגיע לסקייל הנדרש, לגמישות הנדרשת, לרמת היתירות והעמידות. עכשיו, אנחנו לא מדברים פה רק על הספקת חשמל ואפטיים של שרתים, אנחנו מדברים אפילו ברובד האפליקטיבי. האם יש לך יכולת to roll out overnight, פחות או יותר, אפליקציה חדשה שעד אתמול בצהריים לא הבנת שאתה צריך בכלל. הענן יוצר מודל עבודה חדש ומאפשר גמישות תפעולית בהשקעות הארגון ויצירת ערכים חדשים. כשארגונים מתנסים גמישות התפעולית והכלכלית, הם מבינים את הערך העצום של הענן במסע שלהם לבידול תחרותי. תראה, כשאתה בוחן פלטפורמה עננית יש כמה שיקולים. אתה סמנכ"ל כספים, אז אחד הכסף הוא דבר חשוב, התשתית עצמה, כמובן מה היכולות שלה, ורסטיליות שלה, ביצועים. בסופו של דבר, אבל, אני הרבה פעמים אומר גם לצוות שלי, it's all about people. וגם אנחנו, הבחירה האמיתית בללכת עם מייקרוסופט לתהליך הזה, הייתה הצוות, המחויבות של הצוות שאמר לנו מ-day one, אנחנו איתכם. יש פשוט תפות, הולכים ביחד במסע, אנחנו גם נהיה מתחת לאלונקה, איתכם, איפה שצריך, וזה קנה אותנו, וזו הסיבה המרכזית שבה החלטנו על אג'ו. אנשים שוכחים שנפט גולמי או דלק גולמי, אין מה לעשות איתו. ולכן, you have to refine it, את חייב לזקק אותו. ולכן, לדאטה כמו דאטה, לבד אין מה לעשות. חייבים לזקק אותו, וברגע שמזקקים אותו, אז אפשר להתחיל להוציא insights או תובנות. וגם אז זה לא מספיק, אתה צריך לקחת action. וגם אז זה מדיד. לכן, כל הקטע של הדאטה וביג דאטה הוא חשוב, אבל זה רק התחלת התהליך. לקחנו 3 מערכות ליבה, מבוססות דאטה, שזה הדאטה ווירהאוס, אולי זה כללה להרבה מהצופים שלנו, אבל בסופו של דבר תשתית הנתונים המרכזית, בעולמות הביטוח זה הלב, כי בסופו של דבר אתה מבוסס על מה המידע של הלקוחות שלך, התביעות שלהם, ההיסטור שלהם, התמחור שלהם, הכל, כי ממנו אתה מפיק תובנות משמעותיות עסקיות, אז את כל הלב הזה, עשינו פרויקט שמעביר אותו לענן, יחד עם עוד 2 עולמות, אחד זה SAP, הניהול הפיננסי, מתנהל בו, בביטוח ישיר, ועולם ה-CM, הקמפיין מנג'מנט, שהוא כל התקשורת הדיגיטלית שלנו עם הלקוחות שלנו. יכולת להגיע לניתוח המדויק הזה בצורה מיטבית, זה מה שמבדיל חברת ביטוח אחת מהשנייה. כל השאר זה ניואנסים. ובאמצעות התשתיות האלה שהקמנו בענן, נתנו מענה לשאלות שבעבר היו חלום לענות עליהן. כמו לחזות, ניבוי. עצם הבחירה, כמנהל מערכות מידע, שאני יכול להחליט האם אני בוחר בפתרון און-פרמי, או האם אני בוחר בפתרון ענני, כי יש לי כבר תשתית מוכנה. המודל ההיברידי. זה פיגוז. בסדר? אני גם יכול להתחיל בדרך מסוימת. להתחיל בענן, אם אני, time to market הוא חשוב. לעתים, ואחרי זה, יכול להיות שהמודל הכלכלי דווקא אומר שהמודל און-פרם טוב יותר, אז אני יכול, הגמישות הזאת היא דרמטית, קודם כל. 2, הבטחה. ציינת את זה, אנחנו בחרנו בביטוח ישיר ללכת על פתרון שלמעשה, למרות מודלי ההבטחה, כן, שנכנסנו לזה, לא ידענו,
ולמרות היכולות אבטחה מאוד מתקדמות שיש באז'ור היום, הוספנו לזה את מעגלי האבטחה הרגילים שלנו. בסדר, הפיירוול הארגוני יושב גם על תשתיות ענניות. לכן בהקשר הזה אני מקבל 2 במחיר 1.